שלום לכם. למרות ההסכמה על פי מקורות בממשל האמריקני כי הסכם הנורמליזציה בין ישראל לסעודיה ישמר את אופציית פתרון שתי המדינות, ירדן מודאגת מאוד מההתפתחויות האחרונות בנושא. עמדתה משקפת את מה שקורה ברחוב הפלסטיני. החשש הוא שסעודיה מכרה את הנושא הפלסטיני למען האינטרסים שלה, בדיוק כפי שעשו איחוד האמירויות ובחריין שחתמו על הסכמי אברהם עם ישראל. המלך עבדאללה נתן ביטוי לדאגה הירדנית בהופעה שלו לפני כמה ימים בכינוס של ארגון אל מוניטור בניו יורק. הוא הזהיר מפני הזנחת הטיפול בבעיה הפלסטינית במסגרת הסכם הנורמליזציה בין סעודיה לישראל, ואמר מי שחושב שאפשר יהיה לדלג מעל הפלסטינים הוא טועה. גורמים ירדנים אומרים כי למלך עבדאללה יש ביקורת קשה על הסכמי הנורמליזציה שנחתמו עד כה בין ישראל לכמה מדינות ערב, בגלל שהם לא הביאו להתקדמות כלשהי בפתרון הבעיה הפלסטינית. זמן קצר לאחר דבריו של המלך עבדאללה בניו יורק הגיעה התשובה מאיחוד האמירויות. אנואר קרקש, יועצו של נשיא איחוד האמירויות, אמר כי הסכמי אברהם הם מצליחים והם יימשכו במישור האסטרטגי, וכי הם לא נועדו לפתור את הבעיה הפלסטינית. האמת היא שהמלך עבדאללה דואג הרבה יותר לגורלה של הממלכה ההאשמית מאשר לגורלם של הפלסטינים. הוא מדבר לטובתם של הפלסטינים אך דואג למעשה לירדנים. החשש שלו הוא כי כל דחייה בפתרון הבעיה הפלסטינית תהיה על חשבונה של ירדן, וכי ממשלת ישראל זוממת לספח את בקעת הירדן ודוחפת לעבר הפתרון, כי ירדן היא פלסטין. המלך עבדאללה קובע למעשה שני עקרונות לפתרון הבעיה הפלסטינית. העיקרון הראשון, הפתרון לא יהיה על חשבונה של ממלכת ירדן. הדבר השני, הפלסטינים ראויים למדינה עצמאית בקווי 67 שבירתה מזרח ירושלים ולחיים טובים ומכובדים. המלך עבדאללה שואף להעלים לגמרי את האפשרות שירדן תהיה שותפה פעילה בפתרון הבעיה הפלסטינית, שהרי 70% מתושביה הם פלסטינים. הוא חושש מהאפשרות שהפלסטינים ינסו בעתיד להשתלט על הממלכה ההאשמית, כפי שהם עשו בספטמבר 1970 שקיבל את הכינוי ספטמבר השחור. המלך הירדני חושש מאוד מפני מה שקורה בהנהגת הרשות הפלסטינית. הוא סובר שההנהגה היא חלשה. מחמוד עבאס בן ה-88 סיים למעשה את תפקידו הפוליטי, והחבורה שמסביבו סובלת מבעיית מנהיגות קשה ואיננה יכולה להוביל להקמת מדינה פלסטינית עצמאית. בכירים בצמרת הפתח פנו באחרונה לארמון המלוכה הירדני בבקשה לקבל תמיכה בקרב הירושה על הנהגת הרשות הפלסטינית. המלך עבדאללה דחה את כל הבקשות. הוא סבור שמחמוד עבאס צריך לטפל בנושא ולהקים הנהגה צעירה וחדשה שתבוא אחריו ושתהיה מקובלת על הרחוב הפלסטיני. הנורמליזציה המתקרבת בין סעודיה לישראל היא צעד חסר תקדים במזרח התיכון שמתסכל את הפלסטינים ואת ירדן. הוא מסמל את פריצתה של ישראל ללב הקונסנזוס הערבי והמוסלמי. היחסים החשאיים בין סעודיה לישראל יהפכו בקרוב לגלויים, והמלך עבדאללה ויושב ראש הרשות מחמוד עבאס חוששים כי הבעיה הפלסטינית תישאר ללא פתרון וכי ידיהן כבולות. יש הרבה הבטחות וסיסמאות באוויר ועמימות לגבי התמורה שיקבלו הפלסטינים מההסכם בין סעודיה לישראל. החשש הירדני פלסטיני הוא שיוזמת השלום הערבית מ-2002 שהחלה כיוזמה של מלך סעודיה דאז עבדאללה בן עבדל עזיז תיעלם בהדרגה אחרי שעמדה יותר מ-20 שנים כאבן שאין לה הופכין. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.